אתמול אני פגשתי על עלה של ננה נמלה. שאלתי אותה מה שלומך, היא ענתה לי אני עסוקה, אני צריכה לבנות, תתקן, לטפל בביצים, לסחוב מזון ממקומות רחוקים, להגן על הקן, ואם צריך אז לתקן, ואין לי זמן לפטפוטים. אמרתי לנמלה, אולי תבואי אליי, יש לי משהו בשבילך, תראי יהיה כדאי. אני אכלתי עוגה ופיזרתי פירורים, את יכולה לאסוף ולהזמין גם חברים, תהיה לכם עבודה מאוד מוצלחת, כי נפלה לי הצלחת. הלכה הנמלה ובעזרת המחושים קראה לכמה חברים, ועכשיו הם אליי באים בשורה ארוכה, הם נכנסים ויוצאים, אוספים את כל הפירורים. אני אוכל לחם עם גבינה וזית והם מנקים לי את הבית. אמרו לי הנמלים, תודה רבה לך, בדיוק חיפשנו פירורי עוגה, כי מחר המלכה חוגגת, מחר יש לה יום הולדת, נעשה לה מסיבה עם פירורי עוגה. באמת תודה רבה לך, כן מחר המלכה חוגגת, מחר יש לה יום הולדת, נעשה לה מסיבה עם פירורי עוגה. באמת תודה רבה לך, תודה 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 רבה, תודה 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 לך, תודה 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 רבה, תודה רבה לך, תודה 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 רבה, תודה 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 רבה. שיהיה לך יום טוב, יום טוב, יום טוב לך. אתמול אני פגשתי על עלה של ננה נמלה. שאלתי אותה מה שלומך, היא ענתה לי אני עסוקה,